המתכון שנכין היום הוא מרק מינסטרונה. המרק מינסטרונה מגיע בעצם מאיטליה. מתחילים בחיתוך קישואים משובחים. בעצם, קישור משובח הוא קישור שגדל בבית אוהב. נקצוץ את הקישור. קיצוץ, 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 קיצוץ. הופ! הכל מוכן. הקישור נחתך ביחד עם הגזר. את כל זה, הופ! נכין לסיר. אחר מכן, עגבניות. עגבניות צריך ללחוש להן, כי בעצם עגבניה, ככה יודעים אם היא בשלה. נהדר. והמרק יהיה מוכן בעוד מספר דקות.